בנים היקרים, הצופים, המאזינים, הגבאים, קהל קדוש ונכבד. אנחנו נקרא השבוע בפרשה שאמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, עוברים את הירדן, כובשים את הארץ, והורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה, לכם ולא לאחרים. ואחרי זה כתוב, ואם לא תורישו תושבי הארץ מפניכם, והיה אשר תותירו מהם לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדיכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. הפירוש לפי דעת אור החיים הקדוש כך, אם אתם תכנסו לארץ ותדעו שהארץ לכם, היא שלכם, אז היא תישאר לכם והורשתם אותה וישבתם בה. אבל אם תכנסו אתם לארץ ואתם תחשבו, הארץ זאת לא שייכת לנו, שייכת גם לאחרים, צריכים לתת להם, צריכים להתפייס איתם, צריכים לחלק את הארץ, אז זה גרוע מאוד. מה גרוע מאוד? אומר אור החיים הקדוש כך, וצררו אתכם, פירוש, לא בלבד שיחזיקו בחלק מהארץ שלא זכיתם אתם בה, אלא גם חלק שאתם זכיתם בה וישבתם בה, צררו אתכם על החלק שאתם יושבים בה, לומר, קומו וצאו ממנו, כי זה שייכת לנו. אם אתה אומר, אתם מגיע לכם חלק מהארץ, אז תגיד, טוב, אתה אומר חלק, אני אומר כל הארץ, אז צאו מהמקום שלכם. אבל אם אתה מחליט שארץ היא שייכת לך, ואתה כובש אותה ואתה שלך היא, אז לא יכולים הם להעיז לומר לך שום דבר, אתה לא תיתן להם, והם לא יגידו לך מאומה. זאת אומרת, כשהם מתחילים לתת להם, זה סימן שאתה לא החלטת שהארץ שלך והארץ של הקדוש ברוך הוא שנתן את זה לך. יהיה רצון שהפסוק הזה, וצררו אתכם, לא יתקיים בנו, לא בדור הזה ולא בדורות הבאים. ונזכה שערי המקלט, כמו שאומר אורחים הקדוש, ערי מקלט בבחינה גשמית וגם בבחינה רוחנית. יש ערי מקלט בבחינה רוחנית, גם מי שעשה דבר לא טוב, יכול לחזור בתשובה ולהיכנס לערי מקלט. אז גם אלה שנמצאים לא בארץ, נמצאים בחוק לארץ, יכולים לחזור לארץ, והארץ תקלוט אותם כדבעי. חז"ל אומרים במסכת גיטין, שלח למור עוקבה לריביל עזר, בני אדם עומדים עליי ובידי למוסרם למלכות, מהו? באים אנשים מתחילים לריב איתי ואני יכול למסור אותם למלכות, מה אני עושה? שרטט וכתב לו, אמרתי אשמרה דרכי מחתו בלשוני, אשמרה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי, אף על פי שרשע לנגדי אשמרה לפי מחסום. כלומר, תשתוק, אל תלשין אותם למלכות, אל תמצול אותם למלכות. שלח לי כמצערי לטובה, מצערים אותי יותר מדי. שלח לי דום להשם ותחוללו, דום להשם והוא יפילם לך חללים חללים, משכם והערב עליהם לבתי מדרשות והם קלים מעליהם. הדבר יצא מפי רביל עזר ונתנו לגליבה בקולר. זאת אומרת, אמר לו, אתה לא צריך ללכת לעשות פעולות, אתה פועל לקדוש ברוך הוא, וברוך הוא יעזור, דום להשכם עליהם בבתי מדרשות ובתי כנסיות, ואז האויבים כולם ילכו. שלח לי למור עוקבה, שלחו לי למור עוקבה, זמרה מילה לן דאסיר, תכף נראה מה זה זמרה מילה לן דאסיר, שרטט וכתב לה, עד תשמח ישראל אל גיל בעמים, ולישלח למאחה בשיר לא ישתו יין, ימר ישיכה לשותיו, אם יהוה ואמינה הנמלא זמרה דמנה, אבל דפומה שרקה משמע לה.
אז כתוב כאן שרטט וכתב, מה זה שרטט וכתב לו? כשכותבים פסוק, אם יש בו, אתה מעתיק פסוק בין שלוש תיות, בשלוש תיבות, אז אסור לך לכתוב בלי לשרטט את המלמטה, שכתב הפסוק ישר, אולי כתב עקום. אז כתב לו, אמר לו, מנהי לנו שאסור לשיר, מה זה לשיר? אז אמר לו פסוק, אל תשמח ישראל אל גיל בעמים. אז גמרא אומרת, ישלח לו פסוק אחר, כתוב בשיר לא ישתו יין, זה אחרי חורבן בית המקדש. אז גמרא אומרת, אם מהטעם הבא מנה זה מלה דמנה אסור, כלי עם כינור או עם נבל או משהו אחר, זה שאסור. אבל בפה יהיה מותר, כמשמע בפה על יין אסור. וזה יש מחלוקת בין הרמב״ם לבין שאר נפשים. הרמב״ם אומר כך, שכשחרב את המקדש, חכמים תקנו כמה תקנות. בין התקנות שתקנו חכמים, וכן גזרו שלא לנגן בכלי שיר, וכל מיני זמר, וכל משמיעי קול של שיר. הרמב״ם ידע שעתיד להיות רשם קול, עתיד עוד הקלטות, אז יגידו, טוב, מה שאסור, זה אסור רק כלי זמר, אבל לא הקלטה שיש בה כלי זמר. אז זה אומר, כל משמעי, כל ששיר, ואסור לשומעה מפני החורבן. ואפילו שירה בפה על היין, אסורה שנאמר בשיר לא ישתו יין. כלומר, לשבת, לשתות יין ולשיר שיר בפה, גם כן אסור. וכבר נהגו כל ישראל לומר דברי תשבחות, שיר שהודעות לאל וכיוצא בהם על היין. כלומר, להגיד שירים, תשבחות, בקשות לקדוש ברוך הוא, אתה שותה יין זה מותר. אבל לשיר שירים, מה איזה שירים יכולים להיות? מה, שירי עגבים, ודאי שזה אסור. אומר אמרנד, כתוב שירה, היינו נגינה של אהבה שבין אדם לחברו, לא לאיש ואישה. ולשבח יופי ביופיו, כל אלה שירות האלה הם אסורים. רק שירות וצבחות זכרון חסדים של הקדוש ברוך הוא, כל אלה מותרים. ואומרים הצפות, ובשמחת חתל וקלה, אז מותר גם בכלים. זה דבריו של הרמב״ם. וככה פסק השולחן ערוך. אבל הרמ"א פסק אחרת. אומר הרמ"א כך, השולחן ערוך אמר כמו הרמב״ם בתו קוף סמך סעיף גימל, וכן גזרו שלא נגיד בכלי שיר וכל מיני זמר וכל מיני משמעי קול וכולי. אומר הרמב״ם, ודווקא מי שרגיל בהם כגון המלכים שעומדים ושוכבים בכלי שיר או בבית המשתה. כלומר, אם אדם שם כלי שיר שיעיר אותו בבוקר, או שם כלי שיר בכדי שאישה מתוך מנגינה, אומר הרמ"ש, זה אסור. ואסור לו שומעם בפני החורבן, ואפלו בשיר בלבד. אבל כבר נהגו כל ישראל לומר שירות ושבחות והודעות לקדוש ברוך הוא על היין. ולצורך מצווה, כגון בבית חתן וקלה, הכל שרה. אבל סתם אסור. זה מדובר על כל השנה כולה. בימים אלה, בימי בין המצרים, אומר המגן אברהם, ונהגו לא שירים, לא ריקודים, ולא מחולות, ולא שירה, לא שומעים. השאלה, מה שכתוב שלא שומעים שירה ומחולות, הכוונה שירה בטייפ למשל, או בהקלטה, או כלי נגינה, או גם שירה בפה היא אסורה. גם שמה שיר בפה, שבחים לקדוש ברוך הוא. פה לא מדובר עכשיו חד וחלילה הדברים שירי עגבים, רק שירים לקדוש ברוך הוא. אז אומר השדה חמד בפאת השדה, הייתה לו שאלה אם מותר בכלל לטייל בימים האלה, בימים בין המצרים. אז משמע מדבריו שמהדין מותר לטייל, ובפרט בארץ ישראל מותר לטייל, אבל אנחנו עוד נגיע בלין הזה לסוף השיעור, צריכים מאוד מאוד להיזהר בימים אלה מכל ספק סכנה. אז גם כשהולכים מטייל צריכים מאוד מאוד להיזהר היכן מטיילים ואיך מטיילים ובאיזה מצב לטייל. עכשיו השאלה, אם מותר לשיר בפה בימים האלה, לא בשמחה של בר מצווה, לא בברית מילה,
לא בבדיון הבן, אלא סתם אדם רוצה לשיר, שירה בפה. אז אומר, אומר הרב בעל שדה חמד, ולשיר ונגן בפה שירו ותשבחות שנוהגים לזמר בסעודות, אז השאלה אם מותר או אסור, ביום המילה, יום, לילה לפני המילה, שבאים קרובים וידידים וקוראים לימודים, והיה נראה בעיניי, זה שפיר דמה, ורק על ניגון בכלי, ואני מוחה כל הזמן, כמה לקחת כלי ולנגן, או לקחת הקלטה של, ששם הקליטו את, הקלטו את הכלי של שירה, זה אסור, אבל בפה מה יש בזה בעיה? הוא אומר, היו נוהגים בחיתוך בגדי הקלה, היו עושים שירה וריקודים, היו מזמינים, קונים בד, מביאים תופרת, לוקחים את הקלה וגוזרים לבד לפי המידה שלה. וכשגוזרים את הבד היו עושים שירה ושמחה, היו אז יודעים לשמוח, מחפשים סיבות לשמוח. אז אומר, למה לא? זה דבר של מצווה, אבל לא בכלי, רק בפה. אבל כותב אחר כך כך, ועתה ראיתי בספר מסע חיים למרן הרב רבי חיים פלאש עליו השלום, שעשו הסכמה ותקנה בכוח תורתנו הקדושה, שמיום 17 בתמוז עד אחר 9 באב לא יוכל שום בן אדם ישראל טייל בגינות ופרדסים ועל שפת הים והנהר, ולא לנגן בשום ניגון, זולת בשעת ברית מילה בלבד ובשבת. וצריכים להכריז את ההסכמה הזאת בכל בתי כנסיות, ועובר על זה כעובר על דברי חז"ל, עובר על תקנת קהל ואנוש יענש. והנה בשעת ברית מילה ידוע, אומר הרמאי, ועד ברית מילה הרי שרים, שרים של, של קדושה, ו... בסוף חג הוא כותב, שוב ראיתי בספר מעשה אברהם, הוא אומר שהיה מנהג באזמיר שביום ברית מילה היו לוקחים כלי של שיר ויושרים, ועל זה הוא אומר שבכלי לא, רק בפה אז מותר. סיכומו של דבר כך, בדבר של מצווה, שבת או ברית מילה או בדיון הבן או סעודה של סיום מסכת, על בפה, או בר מצווה, על בפה מותר לשיר, אבל לא בכלי. בכלי לא שרים. אני מדבר כרגע על ההלכה, ולא על התקנה. התקנה זה כבר יותר חומר. התקנה תיקן אפילו לטייל עשות. אנחנו אומרים שלטייל מותר רק עד ראש חודש. אבל השאר הדברים הוא... ובבן איש חי, כתב כך, כתב בבן איש חי, בהלכות תשעה באב, פרשת דברים, כתב ככה, אסור לעשות ריקודים ומחולות מי"ז בתמוז עד אחר תשעה באב, וראוי להזהיר את מנגנים ישראלים שלא ישוררו אצל הגויים אלא משום איבה, או אם זה המנגן אין לו מה לאכול, שרה לנגן. כל זה אחר י"ז בתמוז עד ראש חודש תשעה באב, חודש אב, ואז ישמיט עצמו ממנו. זאת אומרת ככה, יהודי שעובד מקצוע שלו לשיר, נגן, מנגן, יבוא גוי, יגיד לו בוא תנגן איתי, יש לו שמחה לגוי, עם כסף. אם יגיד לו לא, יאמר לו מה, אתה לא רוצה לנגן לי, יבוא למחלוקת. אז עד ראש חודש אב מותר, ואחרי זה ישתמט ממנו. ימצא דרך, אמר לו לאכול, הכלים קולקן, יש לו כל מיני סיבות, ולא, לא, הנה. זה שמה אנחנו מזכירים את זה עכשיו כרגע במיוחד. נכון הוא שיש היום ערוצים, גם ערוץ 7 וגם שאר ערוצים, הם מנגנים היום. איך מותר להם? ערוצים, קדושה, דתיים, איך אתם שרים שירי, אפילו שירי קודש הרי אסור בכלים. יש שם שירים עם לא רק בפה, זה גם בכלי. וגם בפה הם סתם לא לצורך מדבר, אמרנו שזה אסור. אלא מה? אמרו להם בזמנו שאם הערוצים האלה לא יכניסו שירה וכלי נגינה, אז הנהגים של המוניות יפתחו את כל ישראל, מי יודע איזה שירה יש שם.
לא יפתחו ערבית, זה מה שיעשו. הם ימצאו כל מיני סיבות. אבל ככה ישמעו מעט דברי תורה וגם ישמעו שירה. אבל אין זאת אומרת שמותר ליהודי דתי לשמוע את השירה הזאת. מותר לך לשמוע את השיחות שאומרים שם. אבל תגיד, הנה זה ערוץ קודש, אומר שירה, מנגינה, עם כלים, אז אם הוא מותר לו, אז אני שומע. לא, זה עשו בשביל חופשים, לא בשבילך. אתה תשב, תשמע את דברי תורה שאומרים שם, בבקשה תשמע, אבל לא שמע את השירה הזאת. וכן בערוץ 7 אותו דבר. כשהם שם אומרים דברי נגינה ושירה, אז שירה עשו לשמוע. רק אנחנו ניתנו להם את זה, שאם לא כן, אחרים לא יזקקו לשמוע את הדברים האלה כולם. ואגב, ששומעים את השירה הזאת, שהם גם דברי תורה, ושומעים חדשות אמיתיות, אז יהיה הכל אחרת. זה בעניין שירה. בעניין ריקודים, כתוב בשולחן ערוך בהלכות שבת שאדם ביום שבת אסור לרקוד. גזרה שמתיקון מנה. אומר הרמ"א, ואנחנו היום שאין לנו תיקון כנמלה בידינו, לכן אנחנו לא מוחים באלה אנשים שרקודים. הוא אומר מותר. הוא אומר לא מוחה. זאת אומרת, לכתחילה לא צריכים לרקוד. ואם רוקדים בשבת, תעשה את הרקוד בשינוי. והגמרא אומרת שפעם רבי מאיר בעל הנס היה הולך ושמע באיזה בית של רבנו הקדוש ששרים ומוחים כף, היה ביום שבת. אז אמר עבש רבי מאיר, אמר מי זה מחלל שבת? אמרו לו רבנו הקדוש, תראה מה שאומר רב גדול בא וככה צועק עלינו. אז ירד רבנו הקדוש, עוד מי זה? רבי מאיר ראה שרבנו הקדוש ירד וברח. כשברח, אז היה לובש בגד כמו שהיה לובש על השלום בבא סאלי, לובש את הגלימה שלו, ועל הגלימה שלו יש לו כובע, ועל הכובע יש לו צעיף, והצעיף יורד מאחורי גבו. אז כשברח רבי מאיר, בא רוח עיף את הצעיף מאחורי גבו. אז הוא אומר, רבינו הקדוש, זה רבי מאיר. מהעורף שלו ידע שזה רבי מאיר. אבל מה שנתחכמתי, אני הייתי חכם שראיתי את עורפו של רבי מאיר. ואמר לו, מה אתה באת לוכיח אותנו בקומנו? ואמר לו, לא שבת, אמר, איך נעשה? אמר לו, תעשה בשינוי, תשנה אז אם רוקדים בשינוי או מוחים כף בשינוי, זה מותר. יש בשולחן ערוך דין, שבזה יש מחלוקת בין המשנה ברורה לבין הבן איש חי, ולמעשה רוב ככל נוהגים כדעת הבן איש חי. אדם הולך קונה פרי חדש. אדם נוהגו, אוכל אותו, מברך עליו שיחיינו. ככה נוהגו. אדם הולך לקנות בגד חדש, אז כתוב בשולחן ערוך, שבנה בית חדש או קנה כלים חדשים, אפילו היה לו כיוצא בהם, או קנה וחזר וקנה כיוצא בהם, אז מברך על כל פעם ופעם מהם שחיינו. אחר אומר, בשעת הקניין יש לו לברך, אף על פי שעדיין לא נשתמש בהם. אדם מזמין מקרר, פריג'ידר, מזמין מזגן, מזמין ארון קיר. אומר השולחן ערוך, הכניסו לך את ארון קיר הבית, הכניסו לך את המקרר הבית, תברך שחיינו. שאין הברכה אלא על ידי שמחת הלב שהוא שמח בקנייתם. אדם קונה חליפה, תברך שחיינו. וכשיל בשם יברך ברוך מלביש ערומים. זאת אומרת, שבזמן הקניין אתה צריך לברך שחיינו. אומר חידוש דין, ואם נתנו לו במתנה, בא מישהו, בא לבית שלך, נתן מתנה, נגיד דוגמה
דבר שמשתמשים בו גם בני הבית כולם וגם עציץ יפה או כלי יפה מאוד הבינו שכל בני הבית אז כתוב כך מברך הטוב האמיתי ואם נתנו לא במתנה והמתנה שייכת רק לו לאדם אחד אותו עצמו אז מברך הטוב האמיתי שהיא טובה לו וטוב לנותן אומר המשנה ברורה אני לא מברכים על זה שחייר הטוב האמיתי אדם נתן לך מתנה אז זה טוב לו וטוב לנותן לכן טוב האמיתי למה אנחנו נגיד לברך על זה רק שחיירנו לא מברכים הטוב האמיתי אבל יוצא מדעת השולחן ערוך וגם המשנה ברורה אומר בשעת קניין ודווקא אם קנה בגד שראוי ללובשו תכף אבל אם קנה שום דבר שאינו ראוי ללובשו להשתמש בו כמו שהוא רק שצריך לתת אותו לאומן לתקן לא יברך שחיינו עד שילבש הבגד או ישתמש בכלי זאת אומרת דבר הלך קנה חליפה חליפה לא מתאימה לו צריך לתקן אותה אומר לא זה לא תברך שחיינו בזמן שקנית אחרי שתקנו לך אתה לא מבש תברך המשמע אם קנית החליפה שבאה עליך אתה תברך שחיינו על המקום אומר בן איש חי בשם הרב אמר מרדכי אני פה אומר כך אמרו חכמים קנה או עשה מלבושים חדשים מברך שהחיינו מפינו שהוא שמח בהם ולכן מברך לשם יתברך אשר זיכהו לשמחה זו והגם כמשורת הדין הוא לברך בעת הקניין כמו שכתוב בשולחן ערוך כמו כתוב במשנה ברורה נהגו העולם לברך שלוף שם אבל יש מי שאומר שאם קנה או עשה מלבוש חדש אז כשלובשו מברך ברכת ברוך ולביש ערומים ובאזור כלומר חגורה יברך עוזר ישראל בגבורה וכשקנה כובע חדש כיפה חדשה חוץ משברך שחיינו יברך עותר ישראל בתפארה אבל לא נוהגים את כל זה אבל לכן הוא מייעץ לספק ברכות בבוקר כשאתה קם בבוקר תברך שחיינו ותברך את הכיפה תברך עותר זה בתפארה או תברך מלביש ערומים תכוון גם על זה אומר אחר כך בן איש חי קנה כלים חדשים ששמח בהם מברך בשעה שמשתמש בהם אך לא נהגו עולם בזה אומר הרב אני בעצמו אומר אדם קונה פריג'ידר שמח בו קונה ארון קיר שמח בו קונה דבר חדש לבית קונה מזגן קונה תנור שמח בו קונה שולחן חדש מעדי צריך לברך שחיינו אבל אומר לא נהגו לברך על זה לדעת המשנה ברורה קנית תברך שחיינו לדעת בן איש חי לא שתביא אותו הביתה ותשתמש בו אז הוא אומר שירא שמיים ייקח את הבגד הזה או את הכלי חדש הזה ייקח פרי אחר פרי שהוא חדש או בגד אחר חדש כשילבש את הבגד יכוון על הארון קיר שקנה שיברך על פרי חדש יכוון על האוטו שקנה אותו חדש כלי חדש שתברך עליו שעיינו תיקח פרי ותברך עליו שעיינו ותכוון לפתור אותו עכשיו נבוא לעניין שלנו אדם מקבל מתנה בימים האלה אז לדעת המשנה ברורה, קיבלת מתנה, תברך שחיינו. או טוב אמיתי, אבל פסוק בסוף שחיינו. ולדעת בן איש חי, לא, תנו לך מתנה, כל עוד לא לבשת, כל עוד לא השתמשת בפועל, אתה לא ברך שחיינו. אתה משאיר את זה עד אחרי תשעה באב. אבל לדעת המשנה ברורה, מה יעשה אדם קיבל מתנה? יאמר לו, נותן מתנה, תיקח את זה, תביא את זה אחרי תשעה באב. אבל מה, נשמש לך? לא רוצה, עזוב אותי, קח את המתנה וילך. אז מה יעשה האדם? יקבל את המתנה ויחשב בדעתו אני לא מתכוון לזכות בזה אחרי תשעה באב
מותר לי לפתוח לראות מה יש בפנים, זה מותר. אדם סקר, אני רוצה לראות מה שיש בפנים, אבל לא ישתמש בזה, לא יתכוון לזכות בזה עד אחרי תשעבי. אבל ממילא, יצא לי בעד המשנה ברורה, שברגע שמקבל את המתנה צריך לברך, הרי עכשיו לא מתכוון לזכות רק אחרי תשעבי, אחרי תשעבי הוא מתכוון לזכות בדבר הזה. אבל כל כך הדבר הזה חשוב, אנשים לא כל כך שמים לב על זה, מהדין. כל דבר חדש ששמח בו, יש מחלוקת עשיר שמח או עני שמח, לפי האדם הולכים או לפי החפץ, העיקר הולכים לפי האדם. אם אדם שמח בדבר, חייב להודות לקדוש ברוך הוא שזיקה אותו לדבר הזה. אבל אם אדם לא משבח את הקדוש ברוך הוא, לא מודה לקדוש ברוך הוא, חושב כוחי ועוצם מדיע עשירי את החיל הזה, אז זה לא טוב. אז לכן במתנות, טוב לא לתת מתנות בימים האלה, אבל אם אדם קיבל מטלה, לדעת משחן לא אכפת לו, קיבל מטלה, קיבל מטלה, אין שחיינו עד שאני אשתמש בו. אבל לדעת משנה ברורה, יעשה את הדבר הזה שלא יתכוון לזכות בזה. יש בגמרא כתוב, מי שצם קדוש. מקום אחר בגמרא כתוב, מי שצם חוטא וכפר על הנפש, כתוב על נזיר, מביא קורבן חטאת, למה שהוא לא, שהוא צם, שהוא לא אכל לא שותה יין. אז או נקרא צם קדוש, או נקרא צם חוטא. זה שני קצוות. תלוי, אם אדם צם בכדי עשה איזה עוון, רוצה לכפר על העוון שלו, בסדר, זה נקרא צם קדוש. אבל אם אדם צם מוסיף לעצמו עוד יסורים על האדם, לעצמו, על כלום, אז זה לא נקרא הקדוש, ובפרט. כתוב בשולחן ערוך, שישנם שיש אנשים שצמים, יש נוהגים לא לאכול בשר ולא לשתות יין בשבת זו, שבת של שבוע של תשעה באב. ויש מוסיפים מראש חודש עד תענית. ויש מוסיפים מי"ז בתמוז. לא אוכלים בשר ולא שותים יין, מביאים איזה פסוק בדניאל. הלאה, מקום שני כתוב, יש מתענים מי"ז בתמוז עד תשעה באב. יום יום צמים. ערוך זה כתוב, וגם כן הוכחה מדניאל. מספרים על החתם סופר, שבצעירותו היה צם מי"ז בתמוז עד תשעה באב, כל יום ובערב היה אוכל. בזקנותו נחלש. לא יכול לצום כל יום. אז הוא החליט לעשות כמו שכתוב משם דניאל, שהיה מי"ז בתמוז עד תשעה באב לא אוכל בשר ולא שותה יין. הזקין יותר, נחלש יותר, החליט לעשות כמו ההלכה מראש חודש אב עד תשעה באב. זאת אומרת, הלכת לו במדרגות. גם בגילוח זקן, גילוח, יש נוהגים כדעת הארי הקדוש להחמיר בדבר הזה. אדם שידע לו כלל, כל פעם שרוצה להחמיר איזה חומרה, ישתדל, לא יאמר, לא ישתדל, צריך לומר, בלי נדר. כי אם אדם למשל גדל זקן, החליט לגדל זקן בניו"ז בתמוז עד תשעה באב, אומר, ארי מגדל זקן, אני גם כן מגדל זקן, או בישיבה מגדלים, גם אני מגדל, אז זה בעיה של נדר יהיה לו, ואז שנה הבאה לא יאכל. לבטל את הדבר הזה עד שעשה עטרה וימצא איזה רב, ואם יהיה רב שמחמיר כמו הארי לא יעשה לו עטרה. אומר לו, הארי אומר, צריך לעשות את הדברים האלה. וכן, טוב שאדם יאמר את הבלין הזה. ובזנות זאת אני רוצה לומר, אני חס וחלילה לא רוצה לפגוע לא בערוץ 7 ולא שאר ערוצים. הם שם לפעמים תופסים איזה רב או שואלים אותו הלכות. דינים שואלים אותו, ועונה הלכות. עונים, חלק עונים נכון, חלק עונים למאן דאמר, חלק עונים נגד מאן דאמר. קשה לי היה מזלג.
הטוב לשמוע דברי תורה טוב, אין דבר, לשמוע אפילו הלכות, אפילו שאלות ותשובות, לשמוע, אין דבר, דברי תורה, עדיף, אבל לא לפסוק הלכות. יש נשים שמועות, ברדיו אמרו אותה לך, מי ברדיו, אז מה? זה שולחן ערוך, זה כבר נהפך? אמרו, שמעתי בערוץ כזה, בערוץ כזה. נכון, טוב לשמוע וטוב, אחרי ששומעים, לשאול את הרב המובהק של האדם הזה, שכל האדם ואדם יש לו רב, עצה לך רב, ככה לך, לא ככה לך, יברר את הדברים. לפעמים זה חומרה, לפעמים זה כולה, לפעמים דברים דברי תורה, תמיד בגמרא כתוב שהיה חכם אחד כתיה דורש לקהל, אמר אני אדרוש, אגיד לכם הלכה, אל תסמכו עליי. עד שאני אגיד לכם הלכה הזאת, היא הלכה למעשה. כי לפעמים אומר הלכה, אומר הלכה. אני למשל פעם אמרתי הלכה, כתוב, אמרתי בשולחן ערוך, בפסח, אדם לא יאמר בשר זה לפסח. יאמר בשר זה לחג. משהו, לא יהיה כאילו מקריב קורבנות בבחוץ. ואמרתי, יש דעה שאומרת, שמאמר בשר זה לפסח יקבור אותו. הלכה לא ככה. אז אחד ששמע אותי, לא שמע שאני אמרתי, יש דעה. שמע שאני אומר שמאמר בשר זה לפסח יקבור אותו. פרסם הרב, אמר לקבור. ושואלים אותי, חומרה גדולה, אתה אמרת, אני אמרתי, שמעו אותך? אמרתי, ברדיו אומרים לי, שמעו אותך? אז כנראה שמילה אחת נשמעתה מהם, ונדמה להם ששמעו אותי, וזה... אז לכן צריכים מאוד איזה כל דבר, לברר אחר כך, לשאול את הרב, ככה הלכה, לא ככה הלכה, לברר את זה. אבל אני לא נגד שלא יגידו הלכות, שיגידו הלכות, ויגידו דינים, ויגידו הכל. כמה שמוספים דבר תורה, בעיקר בימים האלה, זה חשוב. אז כתוב, יש מטענים מיוזיין בתמוז עד תשעה באב, אז כתוב שאדם שיושב ולומד תורה, הוא אומר, ממעט מלאכת שמיים, ולא יתבטל מתלמודו. אם אדם יצום ועד איזה יתבטל מתלמודו, לא יעשה את זה. אלא ימשיך ללמוד ולא יצטרך סתם עצמו. אבל לא מדברים אנחנו על תום שחייב לצום בו, על תום שמקבל על עצמו. עוד מה שכתוב ברמב״ם. כתוב ברמב״ם שאסור למורה לצום. ואסור למורה לעשות תיקון קראת בלילה, לא לישון בלילה. ואסור למורה לא לאכול ארוחת בוקר. למה? אתה לא אכל ארוחת בוקר, אתה כאילו אני אוכל בעשר, בשתים עשרה, אין לך כוח ללמד. אתה צם, אין לך כוח ללמד. אתה לא ישן בלילה, אין לך כוח ללמד. אז כל כך הדבר הזה חמור שלא לגזול את הזמן של, של, של התלמידים. יש במדרש איכה כתוב שם כל רדופיה השיגוה בין המצרים כי ההוד יתנן דבר בלנס בסימניו ובמצריו כל רדופיה השיגוה בין המצרים ביומה דעקה, מי"ז בתמוז עד שעה באב. רבי אבא בר כהנא ורבי לוי אמר, הוא דגאיז בסהרה משעה רביעית עד שעה תשיעית, ושומרים עד סוף שעה תשיעית. זאת אומרת, כתוב במדרש שכל רדופי השיגוה בין המצרים, בין המצרים הכוונה זה בזמן מי"ז בתמוז עד תשעה באב. וכתוב אחרי זה, רבי אבהו, אבה יתיב ומתנה בהי כנישתה. חמה חד ברנש דתעין חדה כתיעה והזה לממחה לחברה. היה יושב ולומד רבי אבהו, הוא ראה אחד החבר שלו לקח מקל קטן, מקל קטן, ענף של פרח, והלך רוצה להרביץ לחבר שלו. אז חמה
קם תורה ואמר לי, מה את באה כתיל לחברך? צעק עליו, אתה רוצה להרוג את חברך? אמר לי, זה מקל קטן, זה לא הורג את החבר. אמר לו, חזית אחד מזיקה זה כאי בטרח, ועתעין בידי עד פרזלה. אמר, אחריך יש מזיק אחד, שיש לו ברזל, ומחכה אחריך, שאתה תוקל את חברך במכה, בענף עץ הקטן הזה, הוא יקה אותו ביחד במכה בברזל הזה, מי ירוג אותו? אתה הורג את חברך. רבי יוחנן, הווה מפקיד ספריה ומתניה, דילה להבון תענין ערקתה על תינוקיה באלין יומוי. בגמרא כתוב, שאמרו לו רבי יוסי בשלט, אתה מכה תלמיד, תכה אותו בשרוך של נעליים. אז אומר רבי יוחנן, בימים האלה גם בשרוך נעליים לא יכה. אפשעת מי יודע, השרוך יבוא על העין שלו, יבוא במקום אחר. היה חכם אחד, היה רב אחד אשכנזי, אז הוא כתב, שמה שכתוב לא יקו בימים האלה בשרוך, זה הכוונה, בטן לא יתן לו מכות. אבל על הגב שלא יתן לו מלכות. ועל אחרת, התלמידים יפריעו לו. הבא רב אשכנזי, הוא מנעין לו. הוא מנעין לו. אם לפי הסיפור הזה, שהחרב עמד מזיך ויכול לקות לו בברזל, אין אף כמינם הדבר הזה. רבי שמואל ברחמני, המפקד לספרייה ומתנן להון דימופסרין, רטליה בארבע שעין, אמר להם תיזהרו, בימים האלה אל תעברו, אם אתם רוצים ללכת בשמש תלכו בשמש, רוצים ללכת בצל תלכו בצל, אל תלכו במקום שהוא בין צל לשמש. זה אדם שהולך ברגל יכול להבדיל, אבל אדם שזה באוטובוס, הוא יודע איך אוטובוס נוסע, נוסע בכביש, יש פה צל, יש פה שמש, זה לא אכפת לנו, זה האוטובוס מגן עליו. מדברים על אדם אישי שלא ילך במקומות האלה כולם. אז כנראה מה שאומרים בבג"ץ שאסור להרביץ לתלמידים מכות, הם חושבים שכל השנה זה בין המצרים. לכן הם אומרים שאסור לתת גם ברצועה קטנה. והרמב"ם כותב דבר, רמב"ם זה היה מגדולי אומות העולם היו מכבדים אותו. אז בוודאי שגם אלה שהולכים היום צריכים ללמוד מדבריו. אומר הרמב״ם, הוא מכה אותם המלמד, שימו לב, להטיל עליהם אימה, ואינו מכה אותם מכת אויב, מכת אכזרי, לפי כך לא יכה אותם בשוטים ולא במקלות אלא ברצועה קטנה. זה חינוך של הרמב״ם. הוא אומר, תזהר, אתה לא תקל אותו במכת אויב, לא ממקל, לא בזה, אלא ברצועה קטנה. בכדי להטיל עליהם אימה, בכדי שישמעו וימשיכו הלאה לשמוע בכל הדברים האלה כולם. בגמרא כתוב שפעם אחת היה מישהו, היה לו בן גדול. והבן הגדול הזה דיבר עם אביו, ואביו כעס עליו, אתה לו מכות. בא המתה דרבי, נדתה אותו. אמר לו, הוא מנודה. אמר לו, מה זה? אתה לחנך את הבן. אמר לו, ילד גדול מחנכים אותו בפה, לא במכות. למה? יברח, יבעט. ואתה גורם לכך, לפני עבר אותו מכשול. והרמב"ם מביא את זה, בהלכות תלמוד תורה, בין הדברים שמנדים את האדם. זאת אומרת, שכשאדם מכה או גוער, צריך לעשות בחשבון, לפעמים תחת גערה במבין מהקוד כסיל באה. יש אחד שצעק עליו, אז יותר גרוע משתה לו מכה. היה חכם אחד, עליו השלום היה אומר, שפעם היה מישהו גדל אריה, והאריה ידוע שיש לו ריח רע בפה. אז הוא אילף אריה, והאריה היה מאולף. אז יום אחד בא האריה וישב על האדם הזה שאלף אותו והריח ריח רע. אז אמר, איזה ריח רע יוצא מהפה שלך לאריה. לא, האריה שתק.
אחרי כמה דקות, כמה הרי, אמר לו, שמע, אני רוצה לטרוף אותך עכשיו. אמר לו, מה אתה רוצה? אמר, אני רוצה שתיקח סכין ותפצע אותי ברגל. תחתוך לי את הרגל. אמר, למה? אמר, ככה אני רוצה. למשל, לקח סכין, חתך לו את הרגל. תביא לי רפואה. תשים תחבושת. גם תחבושת, גם רפואה. ואחרי שבוע תרפא. תפתח את התחבושת, תרפא. תחתוך לי רגל שנייה. אמר, אתה משוגע? אמר, לא משוגע. טוב, חתך לו רגל שנייה, תשים רפואה, תשים תחבושת, נהיה בריא. ארבע רגליים תחת עשה לו, ארבע רגליים ככה עשה לו. אמר, אתה רואה את ארבע רגליים אתה חתכת לי, שמת לי רפואה, עכשיו אני בריא. אבל המילה שלך שאמרת לי שיש לי ריח רע בפה, איך תבריא אותה? איך תבריא אותה? תחת גערה במבין, לפעמים אתה צעק על מבין, תדבר איתו, יותר טוב מה שאתה ככסין מאה מכות תכה אותו. אז לפעמים גם הגערה שאתה גוער תזהר בדבר הזה. בגמרא כתוב שהיה פעם אחד הולך לעשות אירוסין עם הבן שלו, אמר לו לרב אחד, בוא תעלה איתי, אמר לו, לא עולה איתך. אמר, תעלה, עושים שם, איך קוראים כזה, זינבורט, מסע מתן, כמה יתן החתן, כמה יתן הכלה, אמר, לא עולה איתך. קבע עליו, אמר, תעלה איתי, עלה. ישבו, אומר האבא של הכלה, אני אין לי הרבה כסף, אני ככה, אני מוכן לתת 20,000 למשל שקל. אומר לו האבא של החתן, לא, אתה צריך להוסיף. והרב השלישי שעלה, רותק, אני רוצה לדבר. אז הרב אומר, זה שותה, כנראה שכועס עליו, אמר, טוב, אני אתן 25. הוא שותק, הוסיף עוד, 40, הוא שותק. אבל מה אתה רוצה, אם כל את הבית שלי ולא יספיק לי, מה אתה שותק? תגיד תודה רבה. אמר לי, מדידי, פרוטה לא תיתן לו. אני שם עליתי. שם אני עליתי. רק מה אומר, עליתו, אבל אתה שותק, חשב שאתה כועס. אמר לו, כל כך, אמר לו, על ידידי, אם אני עולה, אם אני אדבר, אז זה יקרה כמו כפייה. כמה צריכים להיזהר מהדבר הזה. אז זה לא רק בימים אלה צריכים להיזהר מדברים מסוכנים. בימים אלה גם אדם הולך למשל לים. אז יש אנשים אומרים, מציל שם, אני פה. לא ילך לים, אלא מקום שיש ממש מציל. עד ראש חודש. יותר מזה לא. הולך למקומות בעייתיים, צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. אבל למה אנחנו הולכים רחוק? כתוב בשולחן ערוך בסוף הלכות חושן משפט. כתוב, אני אתחיל מהחלק השני. כל מכשול שיש בו סכנת נפשות, מצוות עשה להסירו, ולשמר ממנו שנאמר, ישמר לך ושמור נפשך. ואם לא הסיר המכשלות המביאים מדי סכנה, ביטל מצוות עשה, ועבר על לא תעשה, לא תשים דמים בביתך. והנזהר עליו, תבוא עליו ברכת טוב. יש אנשים לא כל כך קולטים את הבעיה, מה שכתוב בתורה, ועשית מעקל לגגיך. לא תשים דמים בביתך. לפעמים אדם בתוך ביתו עושה דמים. אדם למשל עובר ברחוב ורואה קליפת בננה. מה אכפת לי? הבננה לא שייכת לי. מה אכפת לי אני? מי שזרק אותה ישבור את הראש שלו. אומר, אתה עובר על שני לווים. זה לא ביתי, אבל אתה יכול לא לשים דמים. אתה יכול להסיר את המכשול, להסיר את המכשול הזה ולקיים את המצוות עשה שם מלך ושמור נפשך, להציל גם אחרים. אז אם אדם רואה קליפת בננה, מה טוב, כמו שאני רואה, גם השני יראה. אולי יהיה בלילה, אולי יהיה איזה ילד רץ ירוץ ולא ישים לב מה שיש ברצפה ויתחלק על הבננה הזאת וישבר לו הרגל, ומי יודע איזה נזק יהיה לו מהשבר הזה. על כן, אדם כשרואה
נזק, צריך לסלק אותו. אומר הריבה, שאדם הולך ביום פסח, רואה לחם ברצפה, רואה בסקווית ברצפה, עוגה. אם הוא יסלק אותו, אז הוא זכה בו, הרים אותו, זה שלו. מחזיר אותו, הפקיע, לא מועיל הפקיע, צריך לצרוף אותו. ישאיר אותו, אולי יעבור איזה ירד, יראה עוגה, יראה בסקווית, ייקח ויוכל אותו. אומר הריבה, שתרים אותו, לפני שאתה מרים, תגיד, אני לא מתכוון לזכות בו. תחת, לא תשימו אותו בזבל. זה בסדר. אותו דבר בכל דבר של הקישה את חייב בה. אם אדם ראה, נגיד, קליפת בננה, הרים אותה. לא שלו. הרים אותה, ואחר כך זרק אותה באיזה פינה, קרוב לקיר, אבל אדם על מדרכה. אדם אם יעבור אחר יכול ליפול בה, ועבר אחר ונפל בה, השני חייב לשלם. יאמר, הקליפה לא שלי, זה של הראשון אכל וזרק אותה. טוב, אבל אתה הרמת אותה ממקומה, שמת אותה במקום השני, אתה חייב לשלם. או, זה קרה בזמן, לפני כמה שנים, בחלונות. חלון שהוא נמצא בבית. ואפשר לפתוח אותו ולקפוץ ממנו, חייב לשים לו סורגים. מעקה. ומה כתוב בתורה, ועשית מעקה לגגיך, לא לחלון שלך. זה דוגמה. דוגמה נאמר, וכן בשאר הדברים כולם. כל דבר שהוא יכול לבוא לידי היזק, יכול לבוא לידי... יאמרת, מי יעלה למעלה, מי יעשה ככה? ייזהר האדם. ובפרט בימים האלה, אדם למשל יש לו גזוסרה, למשל, קומה שנייה. המעקה גבוה, 10 טפחים, גבוה מטר. בסדר, ילד קטן לא יכול ליפול. אז צריך להיזהר שבגזוסרה הזאת לא יהיה כיסא. אם יהיה כיסא, הילד קטן. אתה לראות משהו, אתה לעלות, יעלה מידע מה שיקרה. ועל כן, האדם צריך להיזהר, כלומר, ועשית מעקל לגגיך פשוט של דבר, צריך לעשות, לחשוב במחשבה שלך, מה יכול לקרוא מקרים כאלה. ילד יקפוץ על החלון, ויפול בחלון, וכן על זה הדרך. אבל, אם החלון הוא גבוה, ואין כיסא קרוב למקום, ואדם מקפיד שלא יהיה כיסא בקרוב למקום, אז אין חייב לשים, לא חייב לשים סורגים. אלא אם כן, יש כיסא קרוב, שיכול לעלות עליו הילד, או אם כן, החלון לא גבוה, וכל אחד יכול לקפוץ על עדל לחלון, וליפול ממנו כולו. ועל כן, מאוד מאוד אדם צריך להיזהר בדבר הזה. יאמר אדם, אני בבני ביתי, אני ואשתי בבית, אני מבוגר, אני לא עלה על החלון, אני לא עלה, אשתי לא תעלה. אבל אם יבוא לאורחים עם ילדים קטנים, מה ילך ישים על לב, יגידים רבותיי, ילדים קטנים תזהרו, אין פה מעקה, מי ישמע בקולו, מי יגיע, מי, או לא, בכלל מי יזכור לומר את הדברים האלה. אז גם אם הוא לא נופל, אבל כי פה לא נופל ממנו, נופל, מישהו אחר שמגלגלים חובה על ידי חייו. ועל כן, כתוב כאן כך, בית של שותפים חיה במעקה שנאמר כי יפול הנופל ממנו ולא תלה כתוב אלא בנופל לא בבעל הבית ואחרי זה כתוב ישתדל כל אדם לקבוע מעקה שלא בידו ולא יעשה עד השליח כי מצווה בו יותר מבשלוחו כל כך המעקה חשוב אם אדם בונה בניין ועושה מעקה בגג או מעקה כמו שאמרנו בחלון שלא יפלו ממנו אז יאמר לשם יחוז קודשא בריך הוא שכינתי הרני בא לקיים מצוות עשה של תורה ויגיד ויהי נועם ואחר כך יאמר שקדישנו ומתה וצוונו לעשות מעקה וככה המצווה הזאת חשובה ואם יש לו מעקה של ברזל יאמר לו לברזלן שמכין את המעקה במקום האחרון שאתה תוקע אותו בקיר, שהמעקה נתקע חזק שלא נופל, לעשות אותה עם הברגה. בכדי שאני לא מקצועי, אני לא יכול לקחת אש ולהתיך אותו ולחבר אותו. אז אני אקח הברגה, אקח מברג ואני אבריג את הברג, ולפני שאני אבריג אני אברך את הברכה. ולפעמים
כשנותנים לי לקבוע מזוזה באיזה מקום, אז לפעמים נותנים לי פטיש שהידית שלו מברזל. פטיש טוב. לפעמים נותנים לי פטיש שהידית שלו מעט, רגיל, פטיש רגיל. ואני נותן את הפטיש למישהו אחר ומברך את הברכה. למה? ברכה של מזוזה זה ברכה חשובה. ואתה נפעלה ברזל, מה אתה לוקח ברזל ביד שלך ואתה מברך? בלי ברזל, אז אני נותן למישהו אחר, אבל לפעמים אין לי מישהו אחר לתת לו, אז אם זה ידית של ברזל, אז אני שם את זה על הרצפה. אבל אם זה ידית של עת, אז אני מכל, אני תופס את העת ולא תופס בברזל. אבל כאן, כשאתה לחבר בהברגה את הברזלים האלה, אתה מוכן לגוע בברזל, אז אם נחמי יגע ויברך את, את הברכה. הרב כותב כך, שלא רק מעקה, אלא כל דבר ודבר שיכול לבוא בו כמכשול לאחרים. בור בחצרו, בין יש בו מים, בין אין בו מים. אדם, יש לו רכב, קלקל לו הרכב שלו, שם אותו בצד. אז אם הוא שם אותו בצד הכביש, ממש, לא במקום שהמכוניות אחרות עוברות, שם אותו בצד. אבל אם שם אותו על חלק מהכביש שמכוניות אחרות עוברות, אז אמרת אולם, הדליקו את האוהם, יש להם אור בלילה, יראו שאני נמצא שם, שאוטו נמצא שם, לפעמים לא שמים לב, הוא נוסע ישב, רואה את האוטו הזה, מתנגש במיר, מה שיקרה בו, אז זה גם כאילו תשים דמים בביתך, לא תגרום לו להיזק. בכלל הדברים, כל דבר, בכלל, אנחנו צריכים להגיד פרטי פרטים, כל דבר שאדם יכול, שרואה, שמזיק, יכול להזיק, יסלק אותו. ואם לא יסלק אותו, יאמר לבעלים שיסלקו אותו. ואם זה בביתו, חייב הוא בעצמו לסלק ולתקן את הדברים האלה כולם. ובפרט אני אומר, בימים האלה. אני אומר לאנשים, למשל בלילה, ביום חול, בשעה 12 בלילה. אדם הולך בכביש, יש מעבר חצייה. אומרים, לא תלך מעבר חצייה. אבל הוא אומר, למה עבר? הנה, אני מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, אין רכב, אז אני אעבור. טוב, עבר. אז נשתוק לו. בימים האלה לא נשתוק לו. בימים האלה, אולי פתאום יבוא לך איזה רכב, ויסע במהירות מופרזת, ואתה לא תקיל, לא תדע. אז בימים האלה צריכים להיזהר מסכנה. וביום שבת, אדם צריך להיזהר. אפילו ימין שמאלה אין רכב, לא יעבור. אלא מעבר חצייה. למה? אם האדם ההוא נוסע בשבת, הוא לא חס על עצמו, יחוס עלינו? הוא לא יחוס עלינו. הוא ייסע. על כן, זה נקרא כמו שעבי אב, כמו ימי בין המצרים, וצריך להיזהר לעבור רק במקום של, שאין בו היזק. ואם זה נאמר על, על אנשים הולכי רגל, גם נאמר על נהגים. וימים האלה צריכים מאוד מאוד להיזהר יותר מאשר בשאר הימים. אנחנו רואים, לא עליכם, מה שקרה אתמול, קרה שלשום, אז אומרים חם, אומרים חופש, אבל יש מדרש רבה, קורדפי סיגוע בין המצרים, ששכחו את זה, למה מחפשים את סיבות אחרות, מחפשים איזה קצין שיגיד מה הסיבה. יש, נכון, שגם חם וגם ילדים ברחוב, וגם יש חתם מררי, גם יש את, את הדברים האלה, ועל כן צריכים להיות מאוד מאוד זהירים בדבר הזה. אומר בר הגולה, בסוף הלכות חושי משפט, איך פתי רוצה למות שימות? מה? נופל לי פה, נזק לנזק, מה אכפת לנו אנחנו? מה צריכים לכתוב כל כך הרבה מעריכים, מעריכים בדבר הזה? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא נתן לך נשמה, ואתה בא, רוצה לבזות את הקדוש ברוך הוא, ואומר, הנשמה שנתן לך היא לא טובה, אתה לא אכפת לך ממנה? אז לכן זה, הדבר הזה, זה נקרא חמור מאוד, מזלזל במתנה שהשם נתן לו. כתוב במשנה, שפעם אחת היה הולך לביטרפון בדרך. היה מקשה קושות, מטרץ שלוצי מחשב, ומטרץ מחשב ומטרץ. והנה, הגיע הלילה, הוא זכר, לא קראתי קריאת שמע. אז הוא החליט לקרוא קריאת שמע. אז מה הוא עשה? אמר, אומרים בשמי, או בשוכבך או בקומך. או בשוכבך, פרושו תשכב ותקרא קריאת שמע, ותעמוד ותקרא קריאת שמע. אבל מה אכפת לי? אני אחמיד כמו בית שמי. היה במדבר.
הוא ישב ככה ונשאל, רוצה להגיד שמע ישראל, ואמר שמע ישראל, אף אחד שומע, אמר בתלהבות. מרחוק היו ליסטים מזוין, היה גנדב שודד, שומע אדם מדבר, אחר על הסוס, עם החירוף שלו רץ, מסכן בטלפון, לא גמר אחד, והנה רואה שבעל הסוס נמצא, קם באמצע קריאת שמע, התחיל לברוח. ברח ברח בא לישיבה, אמר, טוב, נצא לדבר לך גומל, השם הציל אותי, סיפר להם. אמרו לו, כדאי היית לחוב בעצמך שעברת על דברי בית הלל. אם היו הורגים אותך, היית חייב כרוצח. מה? אמר, כן, למה עשית כדברי בית שמאי? במקומות האלה, אמרת לעצמך? זאת אומרת, אדם שלא שומר על עצמו, אפילו שהוא חושב עליך בטעות, אז נקרא כאילו... מזלזל בזה. ועל כן צריך מאוד מאוד לזה. ועוד דבר, כתוב כי פולה נופל ממנו, אומר שהנופל צריך ליפול, אבל למה שיפול בבית שלך? אדם עולה בסולם, בסולם לא טוב, יכול ליפול. יש לפעמים אדם עולה בבית רגיל, יש מעקה, אז אם המעקה חזק בסדר, אבל יש מעקה שמתנדנד. יש אנשים, לא צריכים את המעקה, תופשים את המעקה ככה בסתם. יש אנשים זקנים, תופשים את המעקה בכל כוחם, כדי לעלות עוד רבע דרגה ועוד רגע. אם המעקה הזה מתנדנד, המסכן הזה ייפול עם המעקה. נכון, נגיד, מה אני אשים? מי מלכה לעלות? כי ייפול הנופל ממנו. נכון, הוא גזור מסכן שייפול, אבל למה, למה מגלגלים חובה על זה חייו? כמה שהדבר הזה חמור. ובפרט, בזמן הזה יש בשולחן ערוך כתוב בסוף הלכות חושן משפט שיש דברים שמזיקים לאדם. למשל כתוב אדם לא ישים מעות לתוך פיו, כסף לא ישים בפה שלו. מה בדבר הזה? אומרת הגמרא, אולי אחד חולה באיזה מחלה מיוחדת, תפץ את המטבעות האלה בחיידקים, היום כבר יודעים מה זה חיידקים, והחיידקים עברו לתוך המעות האלה, אתה שם את זה בפיך, הוא מקבל את החיידקים ונהיה חולה. אז זה גם כן נקרא שמירת הגוף, כלומר דברים שיכולים להזיק לאדם. או למשל, ישנם פירות מרוססים, מרוססים אותם, אז יש פוחדים שיבואו תולעים, אז מרססים רסוס חזק. ואדם יאכל את הפירות האלה עם הרסוס, יכול להזיק לו. אז אמרת, אני אשטוף אותם ככה. לא, אם אתה רואה רסוס, עליך לשטוף את זה טוב מאוד, זה ישמר לך ושמור את נפשך להיזהר מהדברים האלה כולם. ושם בשולחן ערוך מעריכים הרבה דברים, למשל, אדם שם אוכל תחת המיטה, אז זה מזיק. השולחן ערוך אוסר, כף החיים אוסר, ובן איש חי אוסר, והגאון אוסר. יש אומרים, המיטות שלנו, הקרקעות שלנו, מוצאים כל מיני, כל מיני קולות. צריך מאוד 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 להיזהר בדברים האלה. או למשל, אדם קם באמצע לילה, בליל שבת חושך. חושך. יש לו איזה כוס מים, נגיד כמו זה, הנה יש פה קוד, רוצה לקחת לשתות, אסור לו. אולי נפל בפנים איזה בריאה שלא טובה. אז תקח את זה במקום שיש אור, או אם זה מכוסה, או במקום שיש אור, תראה שאין בזה שום דבר רע, ותשתה אותו. כל כך הדבר הזה חמור. היה פעם נוהגים שבזמן התקופה היו נזרים, לא שותים מים, ועושים. היום אנחנו לא בקיאים מתי התקופה באה, השם אורתם ישר, השם שומר פתאים, השם ישמור את עמו ישראל. ועל כן, כל השנה כולה אדם צריך לזהר, בימים מארץ צריך לזהר עוד יותר ויותר. ואם כתוב שלא עושים מסע ומתן עם גויים מיום שנכנס ראש חודש אב והלאה, לשתמית מנה, זה מדובר בגויים של ארץ ישראל. אבל אם הולך עם שני גויים בחוץ לארץ, עם שני גויים בחוץ לארץ זה רע מאוד מאוד, צריך לפחות לא רק מי"ז בתמוז והלאה, עוד לפני י"ז בתמוז, שאדם גם כן צריך לזהר שלא יכניס עצמו לבית סוהר. מסכן אדם, הוא ראש ממשלה וחשוב, נמצא בבית סוהר, בית כלא נמצא. הוא לא יכול לצאת, לא יכול ללכת,
ומדבר, מה שמדבר שומעים, שומעים אותו, מאזינים לו כולם, זה כמה אסירים בבית סוהר, כשמדברים, סוהרים מקליטים אותם ושומעים אותם, אז אדם מוגבל, מי לו שכל, להגיד, טוב, אתה רוצה שתבוא, אתה הולך ליפן, בסדר, אני אסע לבית, אנוח, אבוא לאכול אוכל כשר בארץ ישראל, אתה רוצה את זה ביום שני, אני אבוא ביום שני, לא מוצאים אותו, שם מוצרים אותו, מה זה, קופים אותו עד שיאמר רוצה אני, שלא יכפו אותו ולא יאמר רוצה אני, ורוצה שהקדוש ברוך הוא יאיר עיניהם של כולם, ויזכה אותנו לראות פני משיח, תתקנו בעגלה זמן קריב ואמרו אמן. וחנה בן... שאלות. אמן כן ירצון, ערב טוב, כבוד מורנו ורבנו, ערב טוב, קהל קדוש ונכבד. הערב בעזרת השם השואלים הם מביתר עילית ומבני ברק. השואל הראשון שנמצא איתנו על הקו, רב שמואל השרף מביתר עילית בכבוד. ערב טוב לכבוד הרב, חזק ובפוך על שורה במעלתים, המתוקים, מדבש ונוף לסוסים. רציתי לשאול שאלה את כבוד הרב. היות וכתוב בגמרא שאסור להקיס דם לפני התפילה, רצינו לברר מה הדין לגבי התרמת דם. האם מותר לתרום דם לפני תפילת מנחה, או אפילו לפני תפילת ערבית, או תפילת שחרית? האם יש את החשש שמה יתעלף, כמו שהגמרא אומרת? וגם מעשים בכל יום, אנחנו רואים שיש אנשים שאחרי שתורמים דם מתעלפים, אז האם בכל זאת צריך להגיד לאנשים, אסור לכם עכשיו להתפלל מנחה עד שתנוחו, ומה יעשה אדם שזה ממש סמוך לשקיעה? וכן, האם מותר בכללות לאדם לבצע בדיקות דם לפני התפילה? האם יש חשש שנחשב שעושה את חפציו לפני התפילה? יורנו כבוד הרב, ושכרו כפול מן השמיים. רק שמגן דבי אדום לא ישמע את התשובה שלנו. כתוב בפוסקים, מי"ז בתמוז עד שבאב לא תורמים דם. לא מקיזים דם. למה? זה סכנה. יש מי יתעלף, כמו שאמרו, עוד דברים. ועוד דבר, אדם אסור לו לעשות שום דבר לפני התפילה. אבל אם אדם למשל גר באיזה מקום, שהמניין שלו, נגיד דוגמה בשעה 7, והקופת חולים שפותחת בדיקות לקחת בדיקות דם, הם אומרים תבוא מוקדם, לפני האוכל, תבוא ב7, אז מה יעשה מסכן? ילך להתפלל, יאבד את הקופת חולים. ילך לקופת חולים, יאבד את התפילה. אז אם הוא יכול למצוא דרך את שני מיניהם הטוב, אם לא, אז מותר לו לעשות את הבדיקות דם לפני התפילה, ובלבד שיתפלל עד ברוך שאמר. התחיל להתפלל עד ברוך שאמר, זה נקרא כבר התחיל, לא עושה צרכה לפני ש... שנתפלל לקדוש ברוך הוא. וגם אדם כשמקיש דם, עושים התרמות דם, מתרמים דם. אז בשולחן ערוך כתוב, אדם כשמתרים דם, מגזים ממנו דם, צריך להתפלל. שהכזה הזאת תהיה לפועה ולא יזיק. איך תפילה מיוחדת, לא אדם עושה... ועוד דבר, יש ימים שלא עושה בהם התרמת דם. למשל, ערב שבועות לא עושים, ערב שבת לא עושים, יש ימים מסוימים שכתובים בהלכה שמזיקים לאדם שלא עושים בהם את התרומות דם, ועל כן, אדם שרוצה לתרום דם, אז צריך ללך לשאול רב, על יום מסוים זה מותר, ובוודאי שלפני תפילה זה אסור, למה שמי יתעלף. ועוד דבר, אחרי שתורמים דם, אז נותנים לאדם לאכול, או שוקולד, או קפה נותנים לו, משהו ככה, כדי שיתחזק, לא יקום מיד. מה, לפני התפילה אדם אוכל שוקולד, לפני התפילה אדם אוכל, אם כן יעשה את זה רק אחרי זה. והיום כמעט ואין הקזת דם, אבל היום עדיין, היום חוזרו לשיטה הראשונה, שאם יש לאדם לחץ דם גבוה, אז לפעמים עושים לו ממש הקזת דם, והקזת דם היא אבל מה שהיום יש, פעם עושים עלוקה, הם מכניסים לאדם. היום יש רופאים בקיאים, כמה דם להוציא מהאדם. יש עוד דבר, אם אדם קבעו לו ניתוח השבוע, השבוע הבא, אז אומרים, ניתוח קל, ניתוח קשה. כל ניתוח זה ניתוח. סכנה.
הכלל הוא כזה, אם הוא יבגיל להם, אני לא רוצה עכשיו, רוצה אחרי תשעה באב, ויגיד לו דיני, אחרי תשעה באב והתור מלא, התור שלך יהיה בחשבן. ובעתיים כואב לו, זה מזיק לו, ילך אפילו בימים האלה, עד חודש אב, הולך בתום, ילך בטח, ויאמר, רבונו של העולם, אין לי, אני מוכרח ללכת בזמן הזה, ירצו שזה יהיה הרפואה ולא ינזק בדבר הזה. אבל אם זה ניתוח שלא דחוף, יוכשה לתחוד את זה לאחר זמן, גם יתחיל את זה לאחר זמן. כן. וכעת אנחנו עוברים לשואל השני. השואל השני הוא מיעיר בני ברק, הנקודה השנייה שלנו בבני ברק, רבי ישראל פרייטט, בכבוד. ערב טוב, כבוד הרב. אדם שרכש בית ולא מתכוון לגור בו, אלא להזכירו או כיוצא בזה, האם יש משהו במנהגי חנוכת הבית עליו לנהוג בעת קבלת המפתח? העניין הוא כך, חינוך הבית הוא בארץ ישראל דבר חשוב מאוד. עד כך שאומר השאלה הקדוש, חינוך הבית בארץ ישראל הסעודה, שם נקרא סעודה של מצווה. כך דבר זה חשוב מאוד. ועל כן, יש כמה קבלנים שבונים עכשיו בתים לגור, תבנו. אפילו בערב תשעה באב שיבנו, כמה שיבנו יותר בארץ ישראל זה חשוב מאוד. אז ככה, אם אדם קונה בית, הוא רוצה להזכיר אותו. אם הסוחר הראשון שרוצה להזכיר לו יהודי ירא שמיים, הוא אומר לו, תראה, אני קניתי את הבית, אני חינוך הבית לא עשיתי, תעשה חינוך הבית. אבל הוא לא יודע איזה סוחר יבוא לו. ואולי יבוא לו סוחר שהוא דתי, ולא יודע לקרוא אפילו, לא יודע מה זה חינוך הבית. יודעים את הדברים האלה כולם. אז אם לא יודע, אז הוא ייקח את המפתח, ייקח איתו שלושה אנשים לפחות, ויחנוך את הבית שלו, ישים מזוזה בבית שלו, ויחנוך את הבית שלו בדברי תורה, איך הוא יזכיר? יבוא הסוחר, יאמר לבעל הבית, הבית מחונך, חנכת אותו? אמר לו, כן. יאמר לו, למה חניתי? אני רוצה לקיים מצוות חינוך. תעשה, עוד פעם, מה יש? תעשה, מצוות חינוך, תעשה עוד פעם. אין שום איזור לעשות פעמיים מצוות חינוך. על המזוזה, תוציא את המזוזה שאני שמתי, תשים מזוזה חדשה, אתה יכול לברך על לקבוע מזוזה. אין בזה שום בעיה. בכל אופן, האדם צריך להיזהר שלא לגרום לכך שהכניס דייר לבית שלו בלי שעשו על זה חינוך. ודבר נוסף, אדם, אם כבר מדברים על סכנה, אדם צריך להיזהר כשיוצא מהדירה שלו, לא יוצאים מזוזה. אם אתה רוצה להוציא מזוזה יקרה, שים יד במקומת מזוזה פשוטה. אבל להשאיר את הדירה בלי מזוזה, לא. יאמר לך האדם הדייר, תראה, המזוזה שלך היא מזוזה, אני של מזוזה מהודרת, תוציא את שלך. נגיד לו, טוב, אני יוציא, אבל אתה תבוא מיד עכשיו, כשאני מוציא אתה תכניס. יאמר, אני לא אכפת לי ממזיקים. יאמר לו, אתה לא אכפת לך, אני אכפת לי. או, יישאר המזוזה, תביא אתה את המזוזה שלך, תוציא את המזוזה שלי, תרכיב שלך ותחזיר לי שלי. אבל לא להשאיר את המצב בלי מזוזה, את הדירה בלי מזוזה, ובפרט, אני אומר בפרט, בארץ ישראל, יש קנאה, כי זה מצווה לגור בארץ ישראל, אז יש קנאה. אבל כן, מצוות החינוך בית בארץ ישראל הוא חשוב מאוד. ויהיה רצון שנזכה אנחנו לראות את חנוכת בית המקדש בעגלה בזמן קריב, ואמרו אמן.